עשרה בטבת הוא אחד מארבעת ימי התענית היהודים לזכר חורבן בית המקדש מאז שנת 1950. יום זה מצוין גם כיום הקדיש הכללי לזכר הנספים בשואה שתאריך פטירתם לא נודע. עמותת אביב לניצולי השואה עוסקת במיצוי זכויותיהם של אלו שדווקא שרדו את השואה, אבל מתקשים לשרוד ביום יום. נאמר שלום לעורכת הדין, אביבה סילברמן, מנכלית ומייסדת אביב לניצולי השואה. שלום רב. שלום. אז ספרי לנו בעצם מה העמותה שלכם עושה. היא עוזרת לניצולי השואה שלא יכולים להשיג את מלוא זכויותיהם? עמותת אביב לניצולי השואה עוזרת לניצולי השואה במדינת ישראל לקבל את מקסימום הזכויות שלהם, גם ממדינת ישראל וגם מארצות אחרות, שכיום יש רנטות והטבות וזכויות רבות לאותם ניצולי שואה. תוכלי לתת לנו דוגמה למקרה כזה? הבעיה שרבים לא יודעים על הזכויות שלהם. המון, באמת, יותר מ-60% מהמקרים שפונים אלינו לעמותה, פשוט יש חוסר מודעות בקרב הציבור. אתן לך דוגמה, למשל בגרמניה יש חוק הגטאות הגרמני, זה נקרא, זה חוק סוציאלי שמעניק לאנשים, ניצולי שואה, שעבדו בגטו במהלך השואה, רנטה סוציאלית מגרמניה. זאת רנטה שגם משולמת כל חודש, וגם סכום רטרואקטיבי מ-1997, זה יכול להגיע לעשרות אלפי יורו לאותם ניצולי שואה שעבדו בגטו ללא כפייה. כן. רשימת הגטאות מתרחבת כל הזמן. יש הרבה מקומות היום בבולגריה, לדוגמה, שמוכרים. ולכן אני אומרת, יש המון ניצולי שואה שגם אם בזמנו אמרו להם, אתם לא זכאים לקבל איזושהי הטבה, הדברים השתנו. אז איך אתם בעצם מאתרים אותם או שהם חייבים להגיע אליכם? אז גם וגם. אנחנו, יש לנו פרויקט בכל הארץ, אנחנו יושבים ב-20 נקודות זכות, כלומר בשיתוף פעולה עם ג'וינט אשל ורשויות מקומיות, עורכי דין שלנו עוזרים לניצולי שואה לקבל את הזכויות שלהם, גם דרך הטלפון ניתן לפנות אלינו, וכל זאת נעשה בחינם. אני חייבת לציין שאנחנו לא לוקחים שום כסף מניצולי השואה, ובהמון מקרים אנחנו יכולים להציע זכויות והטבות שלא ידוע להם, וזה יכול לשנות חיים. אני יכולה לספר לך דוגמה של ניצולת שואה, שבאמת לא הייתה לה שום רנטה, שום קצבה חודשית, ובעקבות שינוי לאחרונה דווקא מדינת ישראל, שמדינה היום מכירה גם בעובדי כפייה, למשל מי שמרומניה, שעלה אחרי 53, הוא עובד כפייה, גם ילדים שהתלוו לעובדי כפייה, יכול לקבל רנטה חודשית. אנחנו עזרנו לניצולת שואה שלא היה לה שום רנטה, לקבל 4,500 שקל. אולי משפט לסיום, ממה אתם מתקיימים? איך אתם מתקיימים? מתרומות. אנחנו לא לוקחים כסף מניצולי שואה, אז הכל מתרומות, ובאמת אני קוראת לציבור לפנות, אנחנו נשמח לעזור, כי מטרתנו שיחיו בכבוד וברווחה. כן, ואולי עמותה חשובה מאוד, עורכת הדין אביבה סילברמן, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה.